צור לי תמונה של ישיבה שהפכה עיר. ישיבה שחיזקה והצמיחה את העיר מחדש. בשנת תשס"ג 2003 הוקמה ישיבת ההסדר רוח צפונית בעכו. הישיבה שהאמינה וראתה את הכוחות העצומים הקיימים בעיר עכו. ישיבה שהיא עוגן רוחני לעיר כולה. תוסיף גם במלחמת לבנון השנייה, חרבות ברזל, שומר חומות. כל פעם מחדש הישיבה עלתה פה מלישה לתמוך בעיר. הרב, תוסיף גם תורה שמתגלת במעשה, תורה פועלת. פעילויות עם בתי ספר, חלוקת מתנות לאביונים, קביעת מצות עם צעירים, תוכנית סטודנטים. ועוד פעילויות. הרב, אתה כותב? מדרשת טיולים גדולה, מדרשת תכלית לבנות. בכל שבוע אני מחכה למפגש עם חבר מהישיבה. ישיבה גידלה אותנו, נתנו תורה ורוח. עד היום אני מרגיש את זה. ישיבה שהיא שותפה בבניית העיר ועתידה. רגע, אני כותב. הישיבה פרצה את הגבולות שלה. עם השפעה עצומה על כל העיר כולה. פתאום הכרתי תורה שבינתיים לא הכרתי. הם פועלים בצורה הכי טובה מיטבית בעיר עם כלל האוכלוסייה. אווירה וחיבור שהוא מאוד מיוחד. אנחנו 20 שנה נתנו את הנשמה פה בעכו. לקראת העשור הבא אנחנו מקימים את מכון בראשית, תנועה לזהות יהודית ישראלית פה בגליל שתחבר את כולם. אנחנו זקוקים לכם להשלים את המבנה, להקמת התנועה הזאת בפועל. בואו איתנו.